מצאו תקופה לסגור לך את הסניף, יא. במקום בנקאי זרקו אותך לאפליקציה. מהיום זה רק אתה מול עצמך, ואף אחד אפילו לא שאל אותך. בן אדם, מה הוא צריך? בן אדם שיהיה לו כשצריך. הלכו הבנקאים, נשארו כמה סניפים, אבל קראתי עיתונים, הוא שמע. גם זה יעבור. לא מרוצים מהבנק שלכם? חבל לחכות. בבנק שלי מגיעים לבן אדם בלחיצת כפתור. כשתפגשו את הכפתור הכתום בדיגיטל ובאפליקציה, תקליקו עליו. תכף הם לוחצים.